תבואי לסירי כאן כל הזמן, וזה אני אומר לה לקום, לא כמה. אתה יכול לשבת איתה פה אם אתה רוצה. אני לא רוצה, אני רוצה שתקום. מה אתה רוצה? שתקום. שתקום? למה? למה אתה רוצה שתקום? שיר, רגע שיר, תגיד לי, איך קוראים לך? איך קוראים לך? שיר. שיר? ואיך קוראים לשיר? שיר שירה קטנה, נכון. קטנה. קטנה. שיר. נכון. קטנה. קטנה. ואיך קוראים לתינוקת החדשה? איך קוראים לתינוקת שיר? איך קוראים לתינוקת? אני רואה שהוא ער בכל אופן לגמרי. אני לא אשן, רק שמים את הראש על הקו.